בפרק של היום נדבר קצת על מערכת החינוך, איזה שינויים אנחנו כבר רואים בין הארץ ובין ארצות הברית, ואיזה שאלה כדאי לשאול את הילדים שלכם פעם בכמה זמן. תישארו איתנו. היי יוש. היי. כל פעם אני אומרת, וואו, הגענו לזה. הקלטנו מלא פרקים כבר. כן, אני גם מסתכלת החישוב של עכשיו בנובמבר, ואז חנוכה. אז זהו, זה כאילו החלק השני של השנה, שבדרך כלל פשוט רץ ומתגלגל. נכון. ממש מוזר. אני האמת רציתי לשאול אותך משהו, חשבתי על זה היום, אני מתקילה אותך ככה בשאלה. אני תמיד חשבתי שבגלל שכל כך חם בארץ, אז אנשים הם יותר עצבניים, יותר חמים, יותר זה. ופה, בגלל שקר, אז אולי אנשים יותר רגועים, יותר שלווים. ואז אמרתי, צריך לשאול אותך, כי במיימי חם כמו בארץ. נכון. השאלה אם את מרגישה שיש הבדל בין האנשים פה לאנשים במיימי. חד משמעית. חד משמעית יש הבדל. אבל יש גם כל מיני משתנים. קודם כל במיימי יש לך הרבה יותר מבוגרים, כאילו זקנים, הרבה מסתובבים שם. בחורף, בתקופה הזו, מגיעים מהצפון, מהאזור הזה, לשם. אז צפוף יותר, ואז המקומיים כן הרבה יותר עצבניים, אבל אין ספק שהווייבס במיימי הרבה יותר, זה ממש מזכיר את ישראל. עכשיו, אם זה החום, אם זה הים, אני לא יודעת להגיד לך, אבל זה מעניין. כי היית חושבת שאנשים במקומות קרים קפואים, הם קרים יותר. נכון. אבל הם באמת נחמדים יותר. ורגועים יותר, שלווים כאלה. לא חשבתי אם זה עניין של המזג אוויר או תרבותית. כאילו, בגלל המזג אוויר, אז הם עושים כל מיני דברים אחרים. מיימי בהחלט הרבה יותר אגרסיבית מפה, והרבה הרבה פחות אגרסיבית מהארץ, אבל מרגישים את ההבדל גם בנהיגה. אנשים אומרים שבמיימי נוהגים כמו מטורפים, אני אומרת, אוקיי, לא הייתם בישראל עדיין. אבל כן, יש הבדל. אמרתי, את הבן אדם לשאול אותו, כי את באמת יש לך את כל הפרספקטיבות. יש הבדל עצום, אני אפילו רואה את ההבדל בין מיימי לאיפה שההורים שלי גרים בסרסוטה, באזור שם, שהרבה מהם הגיעו כבר מהאזור הזה, מהאזור של North East, הבדל עצום, אנשים רגועים, שלווים, מיימי בגלל זה מתאים לי. לחץ אגרסיה, אין זמן, כולם ממהרים. יש הרבה להספיק. A lot to do and less time to do it in. כן, בבוקר צריך לרוץ, אחרי זה מגיעים הביתה, שותים כוס קפה, יוצאים לאיזושהי עבודה אולי בים, שוחים קצת, חוזרים, עובדים, אוספים את הילדים לים, כאילו יש באמת עניין של... כן, זה קצת וייב של אוסטרליה. משהו כזה. או, כך מספרים, אני לא הייתי באוסטרליה. אני גם לא הייתי. כרגע גם לא ממש רוצים אותנו שם. לא רוצים אותנו. טוב, אז חשבתי שנדבר קצת על חינוך הפעם. מאיפה אנחנו מגיעות, שזה מאוד מצחיק, כי יש לנו נקודות מבט מאוד דומות. אנחנו מגיעות מאותן מסגרות לאותן מסגרות. אז נכון. זה לא מאוד מאוד שונה, אבל הייתי רוצה לשאול אותך, מה היום שאת מסתכלת שנייה רגע אחורה על השנים האחרונות בארץ? מה ראית שם או לא ראית בחינוך, ומה כן מצליחה לראות? כאילו, מה היתרונות והחסרונות? וואו. אני חושבת שזה התחיל לי עוד שהיינו בארץ, שהסתכלתי על הילדים כשהם חוזרים הביתה, מה הם לומדים, מה הם למדו ומה הם עושים. וזה אולי גם כי אני גדלתי פה, במסגרת אחרת של חינוך, אז היה לי את המשוואה הזו, אז כבר לפני שנה וחצי כזה, איזה חצי שנה לתוך המלחמה, הבנתי שהילדים לא עושים כלום. זה לא נכון, זה לא שהם לא עושים כלום, אבל אנחנו מתעסקים כל הזמן בהישרדות. בין אזעקות לאזעקות, בין אנחנו בסדר וחזקים, ומדינת ישראל, וכל הזמן המסרים האלה של ישראל החזקה, ולעודד את החיילים שלנו, והחטופים, אז היה את כל התוכן הזה היה בבית ספר, ואז הנלווה לזה היה התוכנית של משרד החינוך, שהיא בעצמה משנות הקוקוס, שצריך לשנות אותה. אז אני מאוד מרגישה שאם אני אומרת כאילו שורה אחת בהשוואה, אני הרגשתי שהילדים בארץ בשנים האחרונות קיבלו מעט תוכן, וגם לא רק התוכן הנלמד, אלא גם איך ללמוד,
מה זה אומר בכלל לימודים אל מול, אוקיי, אנחנו בית ספר, תבואו, תלכו הביתה וזהו. אני מרגישה שהם מקבלים המון, וזה גם איזשהו עקומת למידה, רגע, אנחנו צריכים ללמוד פה, צריכים לשבת. תוכן, ותוכן מעניין, ותוכן שהוא עשיר. אני חושבת שזה גם חלק מזה. עשיר ומעשיר. נכון, איך את מרגישה עם זה? תראי, יש לי קצת יותר שנות מערכת חינוך פורמלי ממך, כי בכל אופן, אריאל, שהיא השנייה שלי, ואיתן, שהוא בחור של תמר, נכנסו לכיתה א' והתחילה הקורונה. אז בעצם כל שנות הבית ספר שלהם, וכל הילדים שלך שהגיעו אחרי, ואור שלי שהגיע אחרי, הכל זה בראי קטסטרופה. To say the least. יש את הקטסטרופה, ואיך אנחנו מצליחים ללמוד עם הקטסטרופה. אבל גם בשנתיים שהיה לפני, לא באמת הרגשתי שאיתם למד. המזל שלי, שלנו, אני חושבת, זה שבסופו של דבר הילדים שלנו הם ילדים שהם יודעים ללמוד וללמד את עצמם. ולמזלנו לא היו צריכים הרבה עזרה בקריאה, מתמטיקה בא להם יחסית בקלות. אז הם לא היו צריכים להיעזר במערכת מעבר. הם תמיד היו ממוצע ומעלה, והצליחו להסתדר עם מה שהיה. אבל ברגע שיש ילד שלא מצליח לתפוס את הקריאה כמו שצריך, או שהמתמטיקה קצת יותר קשה לו, אני חושבת שפה יש בעיה מאוד מאוד גדולה מהמערכת. גם מעצם הכיתות המאוד גדולות, ההתמודדות וחוסר הכלים אל מול אלימות שקורית לא מעט בבית הספר בארץ, ומחסור במורים ועייפות המערכת, כשבסופו של דבר הם נמצאים כלום שעות בבית ספר ביום. כלום. עוד לפני ששלחת אותם הם חוזרים. נכון. 8 עד 12:45. זה יום ארוך. ולפעמים עד 1:30, וגם כשיש הרבה 1:30, זה מבאס את הילדים. נכון. כי בסוף גם אני לא הרגשתי מהם שכיף, כאילו לא כיף ללמוד. עכשיו זה באמת, זה מוזר אפילו להגיד את זה, כי כולנו נסתכל ונגיד אוקיי, לא כיף ללמוד, אבל יש דברים שאפשר לעשות שבאמת כיף. הרי הבית ספר שהילדים הלכו היסודי, היה בית ספר כביכול אלטרנטיבי במערכת החינוך. אז היו להם ישיבות אלטרנטיביות, והיו להם חדרים מעניינים, והיה דשא סינתטי בכיתה. בפועל זה היה אמור להיות איזשהו חוויית למידה קצת אחרת מלשבת בשולחנות. נכון. אבל התוכן עניינים, ובאמת מה שאת אומרת, עייפות המערכת, ועוד בכלל אחרי 7 לאוקטובר, שכולנו בני אדם, ואיך אפשר בכלל לעמוד אל מול כיתה ולדאוג לילדים כשאת או אתה כמורה גם מתמודד עם חוסר במשכורת אמיתית, וגם עם כל מה שקורה בישראל. כאילו, הילדים אכלו. וגם הילדים שלך, וגם הילדים בכיתה, שבאמת שהיה לנו מורות מדהימות בבית ספר, שנתנו את כל מה שהיה להם, וזה לא מספיק. זה לא מספיק כדי להגיע מנקודה א' לנקודה ב', וממש להתקדם בחומר. את סיפרת השבוע שאיילה עושה בעברית משהו פה, בארצות הברית, שהם לא הגיעו לעשות את זה בכלל בארץ. נכון. כתיבה בעברית, נכון. ולתקן את איך הם כותבים את האותיות בעברית, השפת אם, השפה שבו הם לומדים בבית ספר, אבל כמו הרבה דברים בארץ לאחרונה, וזה כנראה גם שנים אחורה, אבל מה שאנחנו הצלחנו לראות עכשיו, שאם זה לא בהול, אז אוקיי, אנחנו לא צריכים לטפל בזה. אז אם ילד כותב ב' מלמטה ללמעלה, בסדר, הוא ישרוד. אז נכון שהוא ישרוד, השאלה אם זה מה שאנחנו רוצים, רק הישרדות, או אנחנו רוצים לתת להם את מלוא ההזדמנויות. אין מלוא הזדמנויות, לא כשאת באמצע אזעקות וטילים. אז נכון, אם כבר אנחנו במצב כזה, אז החינוך הוא לא כל כך חשוב. אבל זה נכון באמת, החינוך לא כזה חשוב, והילדים מצופים מהם להיות בבית ספר. מצופים להיות בבית ספר עוד בזמן טילים ואזעקות. כאילו לא איראן, כן? אבל כן. גם אם יש אזעקה ונופל טיל, בסדר, הכל בסדר, עוברים הלאה. ברור. אז מה הם למדו? אפשר לשרוד, יש לנו חוסן. מעולה, אבל זה לא מה שאני רוצה לתת להם ב-18 שנים האלה שהם בבית ספר. אני רוצה שהם באמת יעשירו את הידע שלהם. נכון. ולא רק בצ'אט GPT. הרי היום גם, הנה, אנחנו נלך למקום אחר לגמרי, הם משתמשים בצ'אט כדי ללמוד. מעולה, בוא נלמד אותם איך להשתמש בצ'אט.
נכון. ללמד את הצ'אט, להשתמש בזה לטובתם, לא רק אני אזרוק פה את המילים ואז הוא ייתן לי את התשובות, זה לא הרעיון. אבל אני חושבת שאנחנו לא שמים לב לפרטי פרטים האלה, כי גם אין לנו את הקשב לזה. אז הם נכון. מפסידים, הילדים מפסידים. נכון. הם הרבה יותר עוברים את החומר ומסמנים וי, ממש. ומתרכזים כל פעם בדבר שאותו הם צריכים לעשות, אם זה מבחן בזה או מבחן בזה. המון דברים שהם, גם דברים שהם בסיסיים היום, איך משתמשים במחבר, במחשב, שזה באמת רק בזכות הקורונה הם למדו איך לעשות את זה, נכון. כי אין בזה שום שיעור של בית ספר. איך פותחים קובץ וורד, מה זה אקסל, וכל הדברים גם מעבר של ה-GPT וכל הדברים של ה-AI שזה היום מתקדם, אבל איך אנחנו משתמשים בזה כדי להעשיר את עצמנו ולא לתת לזה לעשות בשבילנו את העבודה. נכון, ככלי. נכון. מעבר לזה, עכשיו נזכרתי במשהו כשאת אמרת, שה-check the box, כאילו ה-V. אז אני חושבת שזה נכון כמעט לכל מערכת חינוך בעולם. חייבים לעשות וי על כל שורה שחובה ללמד וחובה נכון. ללמוד. מעולה. השאלה זה איך עושים את זה. כי אפשר להגיד על פניו, כאילו בשורות שכתובות בחוזר מנכ"ל, זה מה שלומדים, אז הכל נראה, אוקיי, לומדים אקסל, אומרים פאורפוינט, הרי היה להם חשיפה קצת. נכון. אנחנו יודעים, אנחנו יכולים לראות מה זה להיות חשופים לנושא, אל מול מה זה ללמוד את הנושא, אל מול מה זה באמת לגעת לעומק בנושא עצמו. כאילו יש הבדל עצום, אז השאלה זה איך הם עושים את ה-V הזה, ומה הילדים מקבלים בסוף. כי אם עושים השוואה, עשינו V פה ועשינו V פה. נכון? יופי. אז הם למדו את התחום, הם למדו את התחום, אבל מה הם לקחו מזה? זה באמת הבדל מהותי. אני גם נזכרת שהיה להם בפאול קור כל מיני שיטות באמת ממש נחמדות, ללמוד את לוח הכפל, היה להם שירים שהם היו ככה משננים את זה, וזה עבד מצוין, וזה היה מקסים, אבל זה חלק רק מתוך מגוון הדברים. אז נכון, הם למדו עברית, והם למדו מתמטיקה ברמה הנדרשת. תלוי כיתה, כשהיה כיתה שהייתה יותר חזקה במתמטיקה, אז כן הם הצליחו להתקדם ולעשות הלאה. אבל כל שאר הזמן ממש מרגיש שהיה בזבוז של זמן. אז היה להם אומנות והיה להם מוזיקה, אבל היה המון תוכן שזה בעצם לא היה שום תוכן. שהם ישבו בשיעורים, העבירו את הזמן, ולא באמת יצא להם מזה שום דבר. באיזשהו שלב גם הורידו חלק מהשיעורים האלה מהמערכת. כשאיתם התחיל בית ספר היה לו ניהול פיננסי, שזה מקסים, זה רעיון מדהים לשלב את זה בתוך תוכנית הלימוד. אבל בגלל כל המצב והחירום והמלחמה, קורונה, אז היו דברים, כל הדברים האקסטרה בעצם ירדו. נשארנו עם הבסיס של הבסיס, וגם זה אנחנו כאילו שורדים את זה, עוברים את הגל. ההישרדות נראה לי משחקת תפקיד מאוד מאוד חזק בכל דבר שאנחנו עושים בארץ, בטח ובטח בחינוך, ואת צודקת, מאז שהילדים, כאילו איתן הבכור שלי מאז 2014, כאילו ילדי 13 שלנו, אני לא יודעת אם זה ירידה או זה סטטוס קוו, אבל הם במצב לא נורמלי ללמוד בו. נכון. לא בקורונה, לא בעת מלחמה, ואז אני מרגישה שכל פעם אנחנו מחכים לדבר הבא. כאילו יש איזושהי רגיעה ואפשר קצת ליהנות מדברים, מחגים וגם בבית ספר ואירועים ופעילויות, ואז אנחנו שוב פעם באיזה מצב חירום או קטסטרופה. את גם למזלך היית רק במערכת היסודית. כן, זה בכלל. הרבה יותר טובה מהמערכות הגבוהות יותר. אני מסתכלת על תיכון, אני קצת מפחדת שהם יחזרו לתיכון. במיוחד אחרי החוויה שהייתה להם פה, שגם החוויה פה צריך להשוות בין ציבורי לבין, כאילו חינוך ציבורי לחינוך פרטי, וגם באזור שלנו שאנחנו גרים בו, החינוך הציבורי הוא מספר 1 או 2 בכל ארצות הברית. בכל ארצות הברית, אז גם זה שוני בין שאר האזור פה, אבל להגיע, לחזור חזרה לתיכון בישראל, כן, אני מאוד בררנית. איפה? מה? נכון. איזה סוג של חינוך? כי בסוף זה מרגיש שזה רק להעביר את הזמן. נכון. אני יכולה להגיד לך בוודאות, מעבר לזה, שעל אף כל ההכנות שעשינו, הילדים שלנו עוד רשומים בכיתה בארץ, ורושמים להם חיסורים. את יודעת שמקריאים את איתן? אני יודעת. ואת יודעת כמה פעמים דיברתי איתם? עוד עם העירייה וגם עם הבית ספר, וגם קיבלתי נזיפות על זה שלא דיברתי איתם מספיק בזמן, וביקשו שאני אשלח מייל וקיבלתי אישור.
ואני יודעת שהם עדיין רשומים עדיין רשומים בבית ספר, זה לא יאומן. אני קיבלתי השבוע הודעה שאורול הולכת להתחסן בבית ספר. גם אני, על יואב, כן. אז מעבר לכל הדברים האלה שהם אומרים, בסוף לא ייתנו לנו לחזור לבית ספר, כי היה לנו כל כך הרבה חיסורים. אל תדאגו, הכל יהיה בסדר. אבל בני השכבה שלהם, שלא לומדים בכיתות מיוחדות, המדעיות, נחשון וכל זה, 3-4 פעמים בשבוע מסיימים ב-11:45, נמצאים מ-8:30 עד 11:45 בכיתה ז' בבית ספר. זה פחות ממה שתלמיד בכיתה א' לומד. זה מטורף, זה מטורף. כי זה רק מעיד על כך שהכל זה בייביסיטר. סליחה על אני בוטה פה, אבל בגן הם לומדים עד 2, ביסודי הם לומדים עד 11:45, ובחטיבה עד 11:45, למה ללכת בכלל? גם אני לא הייתי רוצה ללכת. נכון. זה בזבוז זמן לקום וללכת לבית ספר. נכון. עד שאני מגיעה לבית ספר פוקחת עיניים, אני כבר חוזרת הביתה, וזה לא בימים שהמורה לא נמצא, שאין דבר כזה בארצות הברית. אין דבר כזה, את לא מגיעה לבית ספר ומשחררים אותך הביתה. No, זה לא קורה. גם חצי מהשיעורים הולכים על משמעת, כי הם גם 40 תלמידים בכיתה. כן, טוב, זה גם פה יגידו לך שיש את זה, אבל לא כמו שיש לנו שם. זה 40 ילדים שאין ברירה, כי אין לך אלטרנטיבה, ואין לך גם מספיק בתי ספר, ואו המורים הם, בואו לא ניכנס לזה בכלל. בואו לא ניכנס לאיזה סוג מורים מביאים לנו. זה נורא. ומי שטוב או מי שטובה, לא שורדת. לפחות לא בבתי ספר כמו שאנחנו היינו בהם. נכון. ואז אנחנו מגיעים לפה. אני חווה את זה כל כך אחרת. כאילו יש כל כך הרבה מעורבות. אתה מרים איזה דגל, הם עושים איתך פולו-אפ. עומדים דום. מה זה? 4 מורים, 2 מחנכים, 2 יועצים, כל ההנהלה. את אומרת, רגע, טוב, הכל בסדר. אל תדאגו. סתם בהגזמה, אבל הם באמת באמת קשובים. כן, תגידי את החוויה. זה מתחיל בזה שכשאתה מוריד אותם בקרפול בבוקר, עומדים מורים, פותחים את הדלת, אומרים להם בוקר טוב עם חיוך, יש מוזיקה, הם רוקדים בחוץ, נכנסים לתוך הבית ספר, כל אחד יודע לאן הוא הולך, כל אחד יודע מה הוא צריך לעשות, לכל אחד יש את הלוקר שלו ואת הספייס שלו, והם לוקחים את התיק אוכל ושמים בלאנץ' קארט, ובאמת הכל נורא נורא מסודר. הם יודעים איך היום מובנה, אפילו החשיבה שההפסקה מגיעה לפני האוכל, ולא כן. אחריה. זה אצלנו, נכון, נכון. הם באמת דואגים לפרטי הפרטים, ומסתכלים על הילד. אני חושבת שזה אחד ההבדלים הכי גדולים שהרגשנו על ההתחלה כבר בביקורים של הבית ספר. הדגש על הילד, על הפרט, כי התלמיד הוא בראש סדר עדיפות. נכון. ומרגישים את זה. כאילו יש פה, כמו שאמרת, יש מלא מורים, ואפילו המנהלת של הבית ספר בקרפול, שמורידים אותם. אני לא מרגישה שממהרים אותם. יש למהר בסמוי, אבל הם לא באמת עושים את זה, לא עם פרצוף חמוץ, ולא יאללה, ובוא נלך, ויאללה. כל ילד עם הזמן שלו, וזה מרגיש שהם באמת דואגים לפרט. נכון. ויש המון צוות, כאילו גם אם צריך פה איזה ראש קרפול, הם שמים ראש קרפול, כי עוד משרה כדי שהמערכת תוכל להתנהל בצורה חלקה ונעימה, זה חשוב. מאוד. לפחות איך שאנחנו רואים את זה. ואז נכנסים לעניינים קצת יותר מורכבים של כסף ותקציבים, שבארץ יגידו לא, אבל את יודעת, להעמיס על בן אדם אחד 40 תפקידים, נכון. זה לא הגיוני. זה פשוט לא הגיוני. אי אפשר להיות גם מחנכת וגם מורה, וגם אחראי בטיחות, וגם אחראי על טיולים, וגם אחראי על הראש תחום whatever. נכון. זה באמת מטורף. אני יכולה לספר שהיה לנו איזשהו, יש פה המון תרגולת מה עושים שיש אש, ותרגולת מה עושים אם צריך לעשות לוקדאון וכל מיני דברים כאלה, ולאור היה חוויה לא טובה, באחד הפעמים היא לא קיבלה את המידע או היא לא הבינה את המידע, והרמתי את הבית ספר על טיל. נכנסתי במחנכת, נכנסתי בנורה, נכנסתי בזה, והמענה היה כל כך קשוב, וממש רדפו אחריה כדי לראות איפה היא נמצאת,
איך היא מרגישה בסיטואציה. זה גם קרה בשיעור מדעים, אז גם אחרי שפניתי למורה והיא לא כל כך עזרה אליי, אז כתבתי לה מחנכת, והיא אז אמרה שהיא לא כל כך משתמשת במערכת הספציפית הזאת, אבל היא כבר אחרי שבועיים כתבה לי עוד פעם לבדוק איך היא מרגישה בשיעור ואיך היא מרגישה ועם הכל. כאילו מאוד מאוד חשוב להם שהילדים ידעו שהם שם עבורם. כן. יש סגירה בעצם לאיזשהו אירוע, וזה לא נכון. רק טיפלנו וזהו, אלא מה קורה גם אחרי. נכון. שזה היה מאוד חסר בכל המערכת בשנים האחרונות שהיינו, החוויה הזו. אני מאוד מרגישה שהחוויה אצלנו זה איך ללמוד, לרכוש בעצם את הכלים האישיים, הבין אישיים של למידה, סקיל סט, לשבת, ללמוד, לדעת מתי יש את המבחנים, מתי יש את הבחנים, זה בחטיבה. וביסודי להיות אחראים על זה שאם יש שיעורים, צריכים להגיש את זה בזמן, או לפחות לרשום אותם כדי שלא נשכח אותם. אצלי אני יודעת שההתעסקות היא הרבה עם מסך, מה שבשנים האחרונות היה דיפולט, חוזרים הביתה מוקדם, כל החברים עם הברול סטארס והמיינקראפט ועם מסכים, גם אם יש חוגים וגם אם יש ספורט, לא חוזרים הביתה ב12:45 ויושבים ומסתכלים על החלון כן. או לומדים, והחוגים מתחילים ב16:00 נגיד, או הספורט התחיל הכי מוקדם אצלנו ב15:00, זה עדיין זמן. ואני זוכרת כמה שהיה לי קשה עם להביא אותם ללשבת על חוברות ולעשות, במיוחד שבתקופה האחרונה אולי הייתה לנו תינוקת בבית. וכאן אני מרגישה שזה איזשהו, זה גם ללמוד, לצאת מזה, אנחנו לא ישר קופצים על המסך אחרי בית ספר, כאילו הם כן, אבל הם יודעים, אוקיי, אנחנו פה משתחררים איזה 20 דקות, חצי שעה, ואחרי זה, עכשיו, אחרי 4 חודשים, יש נכונות ללכת, לראות מה יש להם לעשות, איזה שיעורי בית, אם את תעזרי לי, שזה בכלל היה, בואו, אני כאן, תשתמשו בי, אני לא יושיב אתכם, אבל אני כלי בשבילכם להיעזר בו. אז המהפך הזה בין, אין לנו שום דבר לעשות אחרי בית ספר, משעמם לנו, ובית ספר לא היה טוב, וזה מעצבן וכך מעצבן, ולבאמת להבין שיש פה 5 ימים בשבוע, שאנחנו מתמקדים בלימודים, בלמידה, בעצמנו, כל אחד לעצמו, מה הם מצליחים לעשות, מה הם רוצים להשיג, מה הם רוצים לעשות בבית ספר, ואיך הם למדו. יש דברים שלא הולך להם טוב, ויש דברים שהם יותר נהנים מהם. המגוון הזה של לימודים, של למידה, הוא גם עשיר אצלנו, והוא מאוד תורם לחוויה אצל הילדים שלי. אני גם חושבת שזה ללמד אותם כל הזמן איך ניגשים לפרויקט. כל אחד מהם עושה פרויקט, בין אם זה book report, שהם כאילו צריכים ללמוד, אז הם קודם כותבים את העלילה, ואחר כך את הדמויות, ואחר כך מתארים, וכל פעם הם מקבלים איזה ביס קטן של משימה, והגדולים בחטיבה ובתיכון, יש להם ממש פרויקטים גדולים, עם המון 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 מלל ומידע שהם צריכים לעשות, ולקרוא מאמרים ודברים מאוד מאוד מורכבים, שאני חושבת שבארץ היינו מקבלים לעשות נגיד משהו כזה, אז כנראה שהיו אומרים לך, פרק ראשון צריך להיות ככה, שני ככה, שלישי ככה, עכשיו לך תתמודד, לך ותעשה, ופה לא, הם עושים הגשה כל שבוע של חלק מתוך הפרויקט, בודקים להם אותו. אצל הילדים שלנו בכיתה ז', יש להם פרויקט על שינויי אקלים במדינות עולם שלישי, שנמצאות בדרך כלל באפריקה ובדרום אמריקה. והם צריכים ללמוד על בעצם כל ה-climate change ואיך זה משפיע בשונה ממדינות מערביות מפותחות על המדינות הנחלשות האלה, ובסופו של דבר יש להם בעוד חודש יריד כזה, שכל אחד מציג פתרון לבעיה שהם בעצם לומדים על המדינה, וכל קבוצה מקבלת מדינה אחרת, והם ככה נחשפים א' לאיפה המדינות האלה, מה הם לומדים אותם לעומק, ברמה של איזה צורת ממשל יש להם, מה אחוזי קריאה שיש בקהילה, כלכלה, מה הגיל הממוצע שאנשים מתים, כל מיני דברים, באמת להכיר את זה ככה טוב טוב. שזה גם להכיר איך לחקור בסוף, שזה כלי מדהים, לדעת לאיזה מקורות אפשר ללכת, וספציפית פה היא לא נותנת להם את ה-AI, היא לא מאפשרת להם,
אז צריך באמת להבין שיש עוד מקורות, וזה דבר בעיניי חיובי מאוד, במיוחד למסלול שהייתי רוצה שהילדים שלי ילכו, שזה מעבר לצבא, אוניברסיטה, ואז חיי נישואים וילדים, כאילו, ואני מפשיטה את זה, ואני גם, זה קצת בציניות, כי אני מרגישה שמתוקף זה שהמערכת חינוך היא לא עשירה, אנחנו בעצם מגדלים את אותו דור, כאילו אנחנו עושים את אותם דברים, בוא נצא טיפה מהמקום הזה, וזה לא הרבה, זה לא לצאת הרבה מחוץ לקופסה, זה פשוט להעשיר את הלימודים כדי שכל ילד יוכל למצוא את הפוטנציאל שלו. מה מעניין אותו? כן, מה מעניין אותו שאנחנו לא מטאטאים מתחת לספה ואומרים לא, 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 את זה, או לא, אתה לא תהיה מסי. זה כאילו, זה הדבר, נכון? לא תשחק עכשיו בליגה, כי אתה לא תהיה שחקן זה. מי אומר שהם לא יהיו מדענים, או יהיו עכשיו פרופסורים? כי זה לא קול. נראה לי שיש הרבה עוד מה להגיד על הנושאים של חינוך, והרבה מה ללמוד מזה. בכל מקרה, אני גם חושבת שבאמת אנחנו כאילו נכנסים לתוך איזושהי תבנית, וכשאנחנו רוצים לגדל אותם להיות אנשים, לא רק עם ערכים, שזה בעצם הערכים שאתה מגיע איתם מהבית, להסתכל קצת מעבר לעצמך, לראות האם אני רוצה להפוך את העולם הזה למקום יותר טוב, ואיך אני יכול לעשות את זה, מה הכישורים שלי לתרום לתוך המקום הזה, במקום לרצות להיות מפורסם, שחצי מהילדים היום רוצים להיות מפורסמים, אפילו לא כשאנחנו גדלנו זה היה להיות זמר, שחקן, רקדן, היה לזה איזשהו משהו, לא, אז מפורסם, מישהו שמשתתף בתוכנית ריאליטי, אז זה כאילו צד אחד של המשוואה, או שאתה רוצה להיות באמת כדורגלן או משהו כזה. אני לא שומעת על אנשים שיש להם שאיפות להיות פוליטיקאים, רופאים, מעט מאוד, עורכי דין, כאילו הדברים נהיו מאוד מאוד רדודים. כן. ואני יודעת שאני הרבה פעמים מתמודדתי עם השאלה הזאת עם איתם, בקטע של למה אני הולך לבית ספר שהמורים כל כך לא יודעים ללמד, ולמה אני צריך ללמוד את כל המקצועות האלה שהם באמת לא נותנים לי שום דבר. אז המון דיברתי איתו על חשיפה, אמרתי לו שבלי לעשות את זה ובלי להגיע לבית ספר ללמוד ולטעום ממגוון של מקצועות, אתה לעולם לא תדע מה מעניין אותך. ופה אני מרגישה שבפעם הראשונה נופל לו האסימון. הוא מאוד מאוד רוצה להיות ריאלי והייטקיסט, ופתאום הוא גילה שביולוגיה מעניינת אותו. מדהים. זה גם קשור למורים. נכון. אם אנחנו חוזרים לתחילת הפרק, כאילו אם הם היו מקבלים כאילו מעשירים את הלימודים, מה זה להעשיר את הלימודים? פשוט מורה שאוהב את התחום שהוא מלמד, או היא מלמדת, זה עושה המון בשביל התלמיד. נכון. גם אם התלמיד לא אוהב את זה. אפשר להעריך את התחום הזה ולהבין, זה לא בשבילי, או וואו, אני רוצה עוד. ואנחנו באמת מתמודדים, כמו שאיתם אמר, כאילו, למה? אני יושב פה וזה משמעת, ואני לא לומד, וזה לא כיף. משהו שאמרת, נפל לי הסימון שאני לא זוכרת, מעבר לגן, אולי כיתה א', שמישהו מהילדים חזר הביתה, אחרי ששאלו אותו מה הם רוצים להיות כשהם גדולים. כאילו השאלה הזו לא נשאלת. אנחנו שואלים את זה בגן, אז אומרים כל מיני דברים כמו קבאי וחייל ואסטרונאוט ודברים שכאילו או שרואים בבית או שזה בכלל לא דבר שלומדים אותו, רואים את זה בפורים, אסטרונאוט. אבל אני לא זוכרת ששאלו אותם. כאילו אנחנו עושים כזה תרגיל כל כמה חודשים, אני תמיד שואלת אותם. יש כאלה שזה מאוד עקבי ויש כאלה שמשנים את דעתם. וזה מעניין. למה אנחנו לא שואלים את הילדים מה הם רוצים להיות כשהם יגדלו? זאת שאלה ממש טובה. אני חושבת שכל אחד מהם, אני אתקן את זה, לא כל אחד מהם, אני חושבת שגם אנחנו היינו כל כך בתוך ההישרדות, ששכחנו קצת לחלום קדימה. זה בטוח, על השנתיים האחרונות. נכון. אבל מהקורונה גם? כן. אז הנה, זה לא רק המערכת החינוך שהיא ישנה, מיושנת ועייפה או רדומה, גם אנחנו. היא גם בהישרדות. נכון. אין דרך אחרת להגיד את זה, אז אנחנו מציעים לכולם לשאול את הילדים שלהם מה הם רוצים להיות שהם יהיו גדולים. כן. ולבדוק את זה מדי פעם. אני זוכרת שכשאור הייתה קטנה זה היה משתנה לדברים נורא מצחיקים. היא הייתה רוצה להיות ספרית, מאפרת באיזשהו שלב. כל מיני דברים כאלה שבעיניי היה כזה, זה לא ראוי לחלום את זה. ואז אמרתי לעצמי, אבל זה מה שהיא רוצה. מה אכפת לי? לגמרי, אני בעד לחלום.
כי מאפרת יכולה להגיע מאוד רחוק, וגם ספרית יכולה בסוף להיות מאחורי הקלעים של איזו הופעה אדירה. נכון. זה גם כן, לצאת קצת מהקופסה שלנו. נכון, לנסות אנחנו לא נכניס אותם לאיזה שטנץ כזה קבוע. ממש, ממש, ממש. וגם חלק מזה זה מה שאנחנו עושים כאן בשבילם. נכון. לא רק בשביל העבודה, אלא גם להבין שהם מקבלים המון רק מלהיחשף לתכנים אחרים, לתרבות אחרת, לשיטת למידה אחרת. לסוגי כיתות אחרות. לקושי. נכון. זה קשה, זה נכון. לא פשוט, והקושי הזה רק יועיל להם בעתיד שלהם. בטוח זה יעשה להם את הדברים הלאה הרבה יותר קל. לגמרי. נראה לי זה הסוף להיום. עד הפעם הבאה. יאללה, ביי. ביי.